היה תמיד בעיות מים פה בעצם. אנחנו קיבלנו את המים מאורז, המים היו מלאים מגנזיום. פה חברת חשמל בנתה, בצד השני של הכביש, יש לנו כאן תחנת כוח. על ידה ניסו להקים את המפעל של זרחין. הקימו את מפעל זרחין. זרחין זה מים בהקפאה, זה הקפלה בעזרת ההקפאה. הדבר הזה עבד 9 חודשים ולא עבד כל כך טוב. למרות שהיינו מקבלים מפה מים, אני חושב, לא יודע. המים היו די טובים. מדובר תחילת שנות ה-60. זה לא חשוב, אבל הוא מתח. אין לך מושג מה עושים שם. anyway, מה שאתם רואים פה... זה ריח. נאלצנו למצוא כל מיני אזרחים. היו כל מיני הפתקאות עם הבחלן. אז היה? איך איזה החזקה של ה... כן, וזה. חברת עם ישראל. אבל...